טוב, אז ערב טוב, בואו לעשות איתי איזה משהו יפה. בואו נתחיל מלכתוב, נגיד אבא תודה. נתחיל מאבא. נערוך את זה יפה. בואו נעשה את זה ככה. נעשה את זה כזה ככה, בואו נראה. בואו נגדיל. איך נעשה את זה? בואו נעשה את זה בצבע שחור. זה נראה לי יותר הולך. לא, נלך על לבן, אני חושב שזה גם יותר הולך. בואו נשים פה כזה את האבא. אולי כותרת? כזה אבא. זה משום מה קטן, אז בואו נעשה כזה דבר. בשביל שזה יהיה גדול, נעשה ככה. נתחיל מא' וי. כזה. עכשיו ב' א', כי זה לא נראה לי באמת עושה משהו. ב' א', מעולה. עוד כאילו כן עושה משהו, אז בואו נערוך את זה כזה ככה. עכשיו בואו נשים כזה. בואו נשים סמיילי. איזה סמיילי ניקח? ניקח אולי את הנה את זה. זה מתאים כאילו. לתודה. עכשיו, זה סיימנו. עכשיו בואו נעשה עוד טקסט. תודה. ככה. כזה מחזיר. מושלם. עכשיו נראה לי, תראו, זה ככה הייתה נראית התמונה בהתחלה. בואו נעשה כזה. בואו נעשה כזה. לא את זה, אשליה. כאילו אשליה על הכל, חוץ מהאזור הזה. אפשר כזה ככה. זה כזה יכול ללכת יפה. עכשיו ככה. בואו נעשה פה כזה. בואו נבדוק. בואו נכתוב. טוב, נראה לי לא צריך לכתוב. עכשיו, אחרי שיש לנו את הכל, נבוא נעשה ככה. עכשיו נעשה ארוך. תוך כזה. אם אתם רוצים, תכתבו לי גם שאני אעלה את זה. כאילו שאני יעלה תמונה של זה כזה, שתוכלו לעשות את זה. בואו נלחץ וי. וואו, איזה מושלם זה יצא לנו. תראו. זה היה ככה, עבר לככה, ועבר לככה. אז ביי, נתראה בסרטון הבא.